יא אללה, איך המספרים רצים. זה נורא מעניין לראות איך זה כל הזמן מתעדכן. 42, 43. מה זה, הבורסה? לא, זה הפורשים ממפלגת העבודה. 47, 48. וואו. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שבכל מקום ובכל מצב תמיד תתייצב לשמאלכם. ונפתח בכמה ידיעות. ראש אמ"ן אמר בכנסת קיימת מחלוקת מהותית בינינו לבין טורקיה. ראש ממשלת טורקיה ארדואן הסביר, המחלוקת היא שהישראלים רוצים קשרי כלכלה ומסחר, ואנחנו רוצים שהם ימותו. שופט בריטי דרש לדעת מדוע אוסרת מערכת החינוך בממלכה על תושבים ממוצא סיקי להסתובב בבתי הספר עם הסממן המסורתי פגיון מעוקל. שר החינוך הפלסטיני אומר בתגובה, ומה נגיד אנחנו? ישראל אוסרת על תלמידינו להסתובב אפילו עם חגורה. מאמן נבחרת מצרים חסן שחטה אמר כי הוא מעדיף למות ברעב מאשר לאמן את נבחרת ישראל. בהתאחדות מגיבים, חבל. מאמן מצרי היה פותר לנו את כל הבעיות, היינו יכולים תמיד להפסיד ואחר כך להכריז על ניצחון. הנשיא אובמה הודיע... רגע אחד, רונית. מה קרה? אנחנו חייבים להפסיק את השידורים בשביל דיווח מיוחד. אירוע שהתרחש לפני מספר דקות בוועידת מגדלי הגזר הגמדי בקוסטה ריקה. שלום לכתבנו הנרגש דור שלום. כן, שלום אלחנן, שלום רונית. ובכן, זה קרה ממש לפני דקות אחדות כאן על מדרגות הבניין. בואו נערך את הוועידה. הנציג הסורי ראה את הנציג הישראלי עובר מולו וחייך אליו. את בסדר? רונית. אני לא מאמינה. אתה שמעת את צהל חנן? הנציג הסורי חייך אל הנציג הישראלי, הוא ממש חייך אליו. דור, יש תמונות? הצלמים זינקו בניסיון להנציח את הרגע המרגש, אבל המאבטחים של הסורי זרקו להם את המצלמות על רצפה וקפצו עליהם במשך כמה דקות. לא נגרם נזק למצלמות מהקפיצות האלה? לא על המצלמות הם קפצו. בכל אופן, בעקבות המפגש ההיסטורי, הנציג הישראלי כינס מסיבת עיתונאים, בה הוא מדבר כעת על העתיד, השלום ושיתוף הפעולה הצפוי בין ישראל לסוריה. הנציג התלוצץ ואמר, נגדל גם גזרים וגם שלום. הכתבים הגיבו בצחוק רם. תשתי, תנסי להירגע. אתה מבין מה קורה פה אל חנן? אתה מבין? הילדים שלהם והילדים שלנו ישחקו יחד בדשא. אמא שלהם, ג'מילה ואני, נחליף מתכונים. לא שאני חייבת להחליף איתם מתכונים, מה? בגלל שאני אישה, אני חייבת לבשל כל הזמן? אל חנן, אתה שוביניסט! אני מצטער. דור, מה אומר הנציג הסורי? עוד אין לנו תגובה רשמית, אבל הפרשן של אל-ג'זירה טוען שהנציג הסורי לא בדיוק חייך, אלא שרק הוציא משהו שנתקע לו בשן. אחרים טוענים שהוא סתם מחייך בלי קשר למה שקורה סביבו, כמו מרינה מקסימיליאן. אתה יכול לנסות לראיין את הנציג עצמו? המאבטחים עדיין קופצים על הצלמים, אז אולי יכול להגניב לו שאלה. מיסטר פאדי, good evening, sir. I'm from the television of Israel. ישראל! Maybe I can ask you a question. תראי מה זה, לא יאמן. נכון, זה מדהים. הוא אמר ישראל. הוא ממש אמר ישראל. יושב ראש התאחדות הכדורגל אבי לוזון טרם החליט מי ימונה למאמן הנבחרת לקראת מוקדמות אליפות אירופה. כאשר עלה שמו של אברהם גרנט, הודיע מעשה הנבחרת על התפטרותו. איראן שגרה חללית ובת צו, אכבר ותולעת. האיראנים אומרים, זוהי הוכחה נוספת למערב שבפרויקטים שאנו מבצעים מעורבים טובי המוחות שלנו. חברת פורשה הגרמנית הציגה לתקשורת את הרכב החדש מדגם 911, המסוגל להגיע מ-0 ל-200 קמ"ש בפחות מ-11 שניות. בישראל מגיבים בזלזול ואומרים, זו לא חוכמה, אצלנו כל ילד מגיע תוך 12 שנים מ-100 ל-0. לאחרונה אנו שומעים על אירועים רבים בהם מעורבים צעירים. צופים רבים פנו למהדורת השבט בשאלה מי הם הצעירים ומניין הגיעו. אנו עוברים אל פינת ההיסטוריה והמדע. מוצאם של הצעירים מחצי האי צעיר בדרום מערב אסיה. במאה השביעית הם קיבלו על עצמם את האסלאם ויצאו להפיץ אותה כמנהגם בדרכי נועם. לאחר שכנועים ממושכים, ביססו הצעירים את אחיזתם במזרח התיכון. המדינות הצעירות הבולטות בימינו הם מצרים, סוריה וצעיר הסעודית. הצעירים הצטיינו בתחומים מגוונים בהם אסטרונומיה, אלגברה וסחר עבדים. בחלק ממדינות אלה עדיין נהוג להחזיק משרתים שחורים.
צריך להבין שבמאה ה-20, בעקבות ההתיישבות היהודית, הגיעו גם הרבה מצעירי הצעירים לארץ ישראל. הם היו חרוצים מאוד. בשעה שהיהודים בנו לעצמם בסך הכל ערים ויישובים, הצעירים בנו לעצמם היסטוריה חדשה יש מאין. זה הישג מדהים. היום יש לצעירים בארץ היסטוריה ששורשיה מגיעים עד המאה השביעית, ויש אומרים עד האדם הקדמון. במלחמת העולם הראשונה מרדו הצעירים בשלטון הטורקי בעזרתו של הקצין הבריטי לורנס איש צעיר. כיום הצעירית היא אחת השפות הרשמיות בישראל. עם זאת הצעירים נתונים לאפליה קשה. הם אינם משרתים בצבא וסובלים מהאיסור לירות באוויר או להשליך אבנים על שוטרים. צעירי העולם ידועים בחינוך הטוב שהם מקבלים ומצטיינים בלב רחב, שמחת חיים ובעיקר ספונטניות. כמו לכל האנשים, גם לצעירים יש תחביבים רגילים לחלוטין, בהם איסוף בולים, טיול ברגל ורצח אחותם על רקע כבוד המשפחה. הבעיה היא הערבים. הצעירים משועממים בערבים, ולכן הם מחפשים עיסוק כלשהו, למשל להסתובב על יד הים. אבל כמה אפשר לבלות בים כל ערב? בסופו של דבר, הים אותו ים והערבים אותם ערבים. הצעירים הם אנשי משפחה חמים. כאשר הם מכים מישהו עד מוות, הם עושים זאת רק יחד עם בני הדודים, על מנת להרבות בשמחה. היום יש צעירים רבים גם באירופה. יש בהם דור שלם של משכילים אקדמיים, השולטים היטב בשפת המקום, ובעיקר באנגלית. הם מאמינים בדרכם, ומשוכנעים שבקרוב יגשימו את הסיסמה שקבעו לעצמם, העולם שייך לצעירים. נסיים בידיעה משמחת. הרשויות בסעודיה מינו עורך דין שיעזור לבת 12 להתגרש מבעלה בן ה-80, איתו הולצה להתחתן. מלך סעודיה אמר, עלינו להילחם בתופעה של נישואי ילדות עם קשישים. בישראל מברכים על כך, מלבד מספר אנשים שהביאו הסתייגות. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה. ורק לידיעתך, זידן הוא בכלל ברברי, הוא לא ערבי. מה זה? מה זה ברברי? לא, מה זה ערבי? La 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 la